אנחנו ממשיכים בשיחות על המכונה המופלאה הקרויה המוח האנושי בשיתוף מרכז אדמונד ולילי ספרא לחקר המוח באוניברסיטה העברית. שלום דוקטור אמיר עמדי. שלום רב. המחקר שפרסמת רק לפני שבועיים הדהים הרבה מאוד אנשים שעוסקים בחקר המוח. אתה עבדת עם אנשים עיוורים, ומה גילית? אנחנו כבר עובדים עם עיוורים כ10 שנים, ובעצם מה ששאלנו במחקר הזה היה מה קורה כשאנשים עיוורים קוראים. בואו נתחיל רגע מה קורה כשאנשים רואים קוראים. מה קורה? אז בעצם הדרך המסורתית להסתכל על הארגון של המוח הוא שיש לנו עונות שונות, בערך רבע עד שליש מהמוח מוקדש לראייה, כן, וחלקים אחרים, כן, החלק הירוק. החלק הירוק הוא מוקדש לראייה. הירוק וחצי מהצהוב וחצי מהכחול. זה אצלך ואצלי. בדיוק, בערך רבע מהמוח, שליש מהמוח, הערכות שונות, מוקדש לראייה. אבל עיוורים קוראים עם ברייל, הם ממששים. בדיוק, אז... רגע, חוש המישוש איפה לאן הוא מגיע? חוש המישוש בעצם מגיע לחלק הכי קדמי בכחול. אוקיי. התנועה המוטורית פה. זאת אומרת שהיינו מצפים שאם באמת המוח מאורגן בצורה המסורתית לפי חושים, אז קריאה דרך חוש המגע תפעיל את החלקים הכחולים. יגיע לאדום. יגיע לכחול. לחלק הקדמי. למישוש. בדיוק, למישוש. אוקיי. לא רק זה, גם בתוך כל חוש יש עוד חלוקה. זאת אומרת, יש אזור שמוקדש לקריאה, רק בעונה השמאלית, בחלק התחתון, יש אזור מוקדש לזיהוי פרצופים, אזור לזיהוי אובייקטים. הכל פונקציות של ראייה. הכל פונקציות של ראייה. והכל מתרחש כאן. הכל מתרחש כאן באזור מאוד מאוד ממוקד. זאת אומרת שאם אתה קורא, אני קורא, ומישהו בסין קורא, בפרונט לגמרי אחר, ומישהו בפריז, וכו' וכו', כולם יפעילו אזור מאוד מאוד קרוב, פחות מחצי סנטימטר אחד ליד השני, הפיק של הפעילות. מה גיליתם כשנתתם לעיוורים לקרוא ובדקתם את המוח שלהם? ובעצם מה שמצאנו במשפט אחד, זה כשביחד עם סטודנט המחקר ליאור רייך, שאם עיוורים קוראים דרך הידיים, דרך ברייל, בדיוק אותו אזור שפועל אצל האנשים רואים כשהם קוראים, פועל אצל העיוורים. זאת אומרת, גם כן זה מגיע לחלק הזה. כן, לחלק הראייתי, בדיוק לגבול של העיניים. בדיוק. ולא רק זה, אם נתנו את זה לאיזשהו אלגוריתם, לאיזושהי מכונה, את המידע מהמוח של הרואים והעיוורים, הוא נכשל לחלוטין לפענח אם זה היה עיוור שקרא דרך הידיים בברייל, או רואה שקרא דרך העיניים, באזור הזה שנקרא visual word form area. בעצם המחקר הזה שלכם קורא תיגר על כל התפיסה שהמוח מחולק לפי חושים. אתה אומר הוא עכשיו מחולק לפי פונקציות, לפי משימות. נקודה מצוינת. אם זה היה רק המחקר הזה, אולי לא היינו מתחילים לקרוא תיגר, אבל מצטרף לכמה מחקרים אחרים שנעשו במעבדה שלי ובכמה מעבדות אחרות בעולם. ובעצם הנקודה היא שאם באמת האזור הזה לא אכפת לו מאיפה מגיע אינפוט, מחוש הראייה או מחוש המגע, לא רק זה, העיוורים האלה היו עיוורים מלידה. זאת אומרת שגם אין להם שום זיכרונות ראייתיים. ועדיין הוא פעיל בצורה הזאת, שהוא ספציפי למשימה ולא לחוש, זה מתחיל לגרום לנו לחשוב שאולי אנחנו צריכים לחשוב מחדש על הארגון של המוח, ומה החשיבות של הארגון אז במסגרת החשיבה מחדש, אתה הבאת לנו את הפיתוח הזה שעדיין בשלב פיתוח. בואו נדגיש את זה. מה זה? אני אשים את זה על העיניים ואתה תסביר מה זה. אז זה איזשהו קונספט שנקרא התמרה חושית. החלוצים שלו בתחום המגע זה פול בחריטה, בתחום השמיעה פיטר מאייר. דוקטור עמדי, אני חובש משקפיים, למה? מצוין. והרעיון בהתמרה חושית הוא שהעיוור לא יכול לקבל את האינפורמציה על העולם מהעיניים, כי יש איזושהי בעיה. ובמקום זה יש לנו וובקאם שעולה כלום, 200 שקלים, כן, מורכב על משקפי שמש. וזה משדר למחשב הזה? זה משדר למחשב שמתרגם את התמונות לצלילים. כן, בוא נפעיל רגע את הסאונד. נשמע מאוד מאוד מוזר. נכון. אבל אם תסתכל עכשיו על המצלמה, בעצם הצלילים האלה מייצגים... אני צריך להסתכל עליך. כן, אתה צריך להסתכל עליי, אפילו טיפה יותר למעלה, מצוין. אז עכשיו אתה רואה אותי, בעצם כל האינפורמציה שיש לנו בתמונה מועברת לצלילים המוזרים. לצלילים המוזרים האלה. כן. רגע, העיוור ישמע צלילים? בדיוק. אז העיוור שומע צלילים, ובהתחלה הוא לא מבין אותם בכלל, והאזור שפעיל זה האזור הצהוב הזה, האזור של חוש השמיעה. נכון. אבל לאט לאט הוא לומד לפענח, הוא יכול ללמוד לקרוא, הוא יכול לפענח אובייקטים, ומה שאנחנו רואים בעצם זה שאחרי כ-20, 30, 40 שעות אימון, האזורים הראייתיים
שבעצם חשבנו שהם אזורים ראייתיים, שמוקדשים לזיהוי אובייקטים, לזיהוי פרצופים, לקריאה וכו' וכו', הם בעצם מופעלים הם מתחילים להיות על ידי הצלילים. על ידי הצלילים, זאת אומרת שהצלילים האלה מתורגמים למה שאתה ואני והצופים בבית מבינים כראייה במוח שלהם. וזה עוד פעם חוזר למרכזים הכביכול ראייתיים, אבל בעצם, שוב, כנראה שהאזורים האלה הם מרכזי משימה. יש אזור שמזהה אובייקטים, יש אזור שמזהה פרצופים, אזור שקוראים בעזרתו, והמוח, אחרי שהוא לומד לפענח את האינפורמציה הרלוונטית, בדרך כלל מראייה, אבל במקרים אחרים, מהחושים האחרים, מגע, שמיעה, בעצם יצליח להתמודד עם זה, ואותם אזורים יפעלו. יפה מאוד, דוקטור עמדי, תודה רבה לך.